פרשת השבוע, פרשת ויתחנן, כתוב, ויתחנן אל השם בעת ההיא למור. אומר רש"י עליו השלום, בעת ההיא, מה זה בעת ההיא, באיזה זמן זה היה? אומר רש"י, לאחר שכבשתי ארץ סיחון ואוג, דימיתי שמא הותר הנדר. כך אומר רש"י. זאת אומרת, אחרי שמשה רבנו כבש את סיחון ואוג, אז הוא חשב שמא הקדוש ברוך הוא כבר התיר לו את הנדר שהקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא לא ייכנס לארץ ישראל. מה קרה? מה נשתנה? מה פתאום שאחרי שהוא כבש את סיחון ואוג, פתאום הוא חושב שעכשיו הקדוש ברוך הוא יתיר לו את הנדר ויוכל להיכנס לארץ ישראל? רק התשובה לזה כתוב שהסיבה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שלא ייכנס לארץ ישראל, זה היה בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לדבר אל הסלע, ומשה רבנו במקום לדבר, היכה את הסלע. מה היה השיקול של משה רבנו? אחד מההסברים שאומרים שהשיקול של משה רבנו היה, שהוא אמר, אם אני ידבר אל הסלע, והסלע יוציא מים, יהיה כתרוג גדול על עם ישראל. למה יהיה כתרוג גדול לעם ישראל? אם סלע, אבן, בלוק, מצליח להבין מה שאני מדבר איתו, אז עם ישראל, כמה שאני מוכיח אותם ומדבר איתם, לא מצליחים להבין? עד כדי כך שמשה רבנו אומר, איך אשא לבדי תורככם ומסעכם ורווחם? כי עם כשעורף מתבטא עליהם הרבה ביטויים, משה רבנו. הסלע הבין במילה אחת ואתם לא מבינים. לכן אומר משה רבנו, אני לא יכול לדבר לסלע. אני אכה על הסלע. וככה יהיה לימוד זכות על עם ישראל. זאת אומרת, שהיה כאן מעשה שמשה רבנו עשה, אבל המעשה הזה שהוא עשה, שהוא היכה את הסלע, היה לו מחשבה טובה. אז מצד אחד יש מעשה, מצד שיש מחשבה. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? מה קובע אצלי? מעשה, לא מחשבות. כיוון שלמעשה היא קטע, אף על מי שבמחשבה שלך, היה לך מחשבה לטובה, זה לא מעניין אותי. אני הולך לפי המעשה. טוב? עכשיו, אוג מלך הבשן. כתוב שהוא נקרא פליט. למה אוג מלך הבשן נקרא פליט? שהוא נפלט ממי המבול. נפלט ממי המבול. כתוב שהוא נשאר במשך כל התקופה של המבול, הצליח להישאר בחיים. ואחר כך הגיע עוג מלך הבשן, והקדוש ברוך הוא נתן לו שכר שיאריך ימים, ובגלל זה כתוב שמשה רבנו פחד ממנו, בגלל הזכות הזו שהיה לו. איזה זכות היה לו? שהוא בא ואמר לאברהם אבינו שלוט נלקח בשבי. בא ואמר את זה לאברהם אבינו. אף על פי שמה הייתה המחשבה שלו? המחשבה שלו הייתה שברגע שאברהם אבינו ילך להילחם עם ארבע מלכים שניצחו את החמישה, ילך אברהם אבינו לעזור להם, לסייע לארבע מלכים, אז אברהם אבינו בטח יילקח בשבי או יהרגו אותו, ואז הוא אומר, אני אוכל להתחתן עם שרה. זאת אומרת, היה כאן מצד אחד מעשה שהוא בא ובישר לאברהם אבינו את מה שבישר, ובזכות זה אברהם אבינו הלך ועשה קידוש השם, שהלך והציל את לוט, והתפרסם לעין כל, שאברהם אבינו הוא אברהם העברי, זה רק אפר, ואפר נהפך לחיצים, כל הדברים האלה שהוא עשה, התקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ארבעה מלכים נגד חמישה ניצחו אותם, אז מבחינה מעשית, היה כאן דבר טוב, אבל המחשבה שהייתה פה, הייתה מחשבה לא טובה. המחשבה הייתה בשביל להתחתן עם שרה. מה קורה עכשיו? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו לעשות מלחמה עם סיחון ואוג, להרוג אותו. לא לפחד. מה עשה משה רבנו? הרג את אוג מלך הבשן. אומר משה רבנו, אם בסופו של דבר אני הרגתי את אוג מלך הבשן, סימן שמה קובע אצל הקדוש ברוך הוא? מעשה או מחשבה? מחשבה? כי מה הייתה המחשבה שלו? לא טובה. המחשבה של אוג מלך הבשן הייתה לקחת את שרה. אז כיוון זה הייתה מחשבה, שאפילו שהיה מעשה טוב, אבל המחשבה הייתה לא טובה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מעניש את האדם על המחשבה שלו. אם כך עושה משה רבנו חשבון, ויתחנן אל השם בעת ההיא, אומר רש"י, מה זה בעת ההיא? אחרי שכבשתי את סיחון ואוג, דימיתי שמא הותר הנדר. אמרנו, מה פתאום שאחרי שהוא כבש את סיחון ואוג, הוא חושב שמא הותר הנדר? כי אומר משה רבנו, אם אני רואה שהקדוש ברוך הוא נתן לי בידיים שלי את אוג מלך הבשן, סימן שהולכים אחרי מחשבה. אומר משה רבנו, למה הקדוש ברוך הוא הרי אמר לי לא להיכנס לארץ ישראל? בגלל שאני הקטי על הסלע ולא דיברתי. אבל אני, אומר משה רבנו, למה הקטי ולא דיברתי? כי היה לי מחשבה טובה. מה המחשבה טובה שהייתה לי? שאם אני אדבר, יהיה כתרוג על עם ישראל.
מה הקטרוג? יגידו, הנה, הסלע מבין מה שמדברים איתו, שזה אבן, דומם, ועם ישראל לא מבינים. או מה, אז אמר משה רבנו, כנראה שהקדוש ברוך הוא, אם אמר לו לא להיכנס לארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא מעניש אותו, על מה? שמה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, המעשה או המחשבה? מה חשוב? חשוב אצל הקדוש ברוך הוא המעשה. כי אם בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא אומר לא להיכנס בגלל שהיא קטע, אפילו שאין לך מחשבה טובה. אומר משה רבנו, אבל עכשיו מאוג מלך הבשן, דימיתי שהותר הנדר. למה? כי אני רואה שמה קובע אצל הקדוש ברוך הוא? המחשבה. כי הקדוש ברוך הוא מעניש את אוג מלך הבשן בגלל המחשבה שלו. אז אם ככה אולי הקדוש ברוך הוא התחשב איתי, ובגלל שלי היה מחשבה טובה במה שלא לא דיברתי אל הסלע, הליקטי את הסלע, אז הקדוש ברוך הוא ימחה לי, יתיר לי את הנדר. אבל אף על פי כן הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, רב לך, אל תוסף דבר אליי בדבר הזה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.